אתם מקדמים את עצמכם בזמן שהותכם בארצות הברית? אני דוקטור ג'ודי ברודר מהקריה האקדמית אונו, ואני מזמינה אתכם לנצל הזדמנות חד פעמית ללמוד תואר ראשון במשפטים בזמן שהותכם בארצות הברית, עם כל היתרונות של אקדמיה יישומית אשר שמה אתכם במרכז. באמצעות מערכת שעות מתואמת אישית לשעות שלכם בארצות הברית, באמצעות המרצים הטובים ביותר בארץ, וכמובן לימודים בשפה העברית. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו ולהיות חלק מהמכללה הגדולה ביותר בישראל. מהרו להירשם, אני מחכה לכם.